עכשיו אנחנו אומרים שלום ולילה טוב לדוקטור מרדכי קידר, מרכז בגין סאדאת באוניברסיטת בר אילן, שלום לך. ערב טוב. בוא ננסה להבין באמצעותך, מה רוצה ארדואן הפעם? האמת, לדעתי הוא, אז הכל סיסמאות בחירות, מכיוון שכנראה שהוא לא יכול לקיים את מה שהוא אומר, לנתק את היחסים הכלכליים מישראל, בגלל הסיבה שאני כאן אחשוף, שהרבה ישראלים לא מכירים. דיבר השר כהן על השקעות, 6 מיליארד, מול מיליארד. השר כהן מפספס משהו קטן, יש לי חושב שתכף אתה תשלים לו את הפאזל. אבל יש דבר מאוד חשוב שהוא לא קשור לכסף, אבל ארדואן תלוי בנו. מאז המלחמה בסוריה, טורקיה לא יכולה לייצא דרך היבשה סחורה לאזור סעודיה, מפרציות, כן. בגלל שהמסעיות לא יכולות לעבור דרך חלב ודרך סוריה. כן. מה הוא עושה? שם את המסעיות הללו עם המטען שעליהם על אוניות גלנוע, הוא משיט אותם לחיפה, והמסעיות הללו יורדות מחיפה ונוסעות דרך בית שען, גשר שייח חוסיין לירדן, ומשם לסעודיה ולכולי. זאת אומרת, הוא תלוי בנו לייצא את כל המיליארדים שהוא מייצא לאזור ההוא של העולם. וברגע שהוא מערער את הקשרים הכלכליים בינו לבינינו, ישראל יכולה להגיד לו, אדוני, שמור את האוניות האלה אצלך בבית, מה הוא יעשה עם כל הסחורה שהוא יתחייב לספק לאותו אזור של העולם. ולכן לדעתי הוא תלוי בנו, ולו בגלל הסיבה הזאת שאנחנו משמשים עבור הקיצור. אז יש לך את ההסבר למה הוא משתלח בצורה חסרת תקדים, מייצר משבר שהוא לא פייק משבר, כי יש פה סכסוכי שגרירויות, יש פה יכולת אולי להטיל אפילו סנקציות, אתה יודע מה, גם הניסיון שלו להביא את נושא הגרעין הישראלי לשיח העולמי, הוא גם מסוכן, כי הרי לך תדע לאן הדבר הזה יתפתח. זה כנראה הכל מסתובב סביב הבחירות. מפני שהוא רוצה לתת לעם הטורקי, או לכל פנים, אותם אלה שיכולים לבחור בו, את אותה תחושת כבוד שיקחו אותם בחשבון, ושתייחסו להם ברצינות, מכיוון שהם מסוכנים, הם יכולים להתעצבן על כולם ולהעיף את כולם. תראה, האמריקאים נזהרים ממנו מאוד, כי הוא פעם אמר שאם האמריקאים ירגיזו אותו, אז הוא יעיף אותם מאינצ'רליק, מהבסיס האווירי שיש להם בדרום טורקיה. וזה באמת בעיה לאמריקאים, כיוון שהרבה מאוד תכנונים בכל האזור הזה תלויים באינצ'רליק. בחצר הכל מטוס צריך להמריא מאיזשהו מקום ולנחות, המטוס לא יכול להיות באוויר לתמיד. כן. ולכן פוחד, הוא אימפולסיבי, לפעמים לא צפוי, והוא מנצל את העובדה הזאת, והחבר'ה אוהבים את זה, מכיוון שיש לו במה לאיים, יש לו סיסמאות, והסיסמאות, אנשים שקולטים אותם ואוהבים אותו, וזה מה שמביא לו בסופו של דבר את הקולות בקלפי. מה הוא יעשה אחרי הבחירות? טוב, יש עוד 3 שבועות, אז נדע. בוא נקפוץ רגע אחד ברשותך למקום קצת אחר. נאום 12 הצעדים של האמריקאים, וכל מה שקשור לסנקציות של ארצות הברית על איראן. המספרים, הנתונים, הסעיפים הם מאוד דרקוניים. כמה באמת הם יכולים להשפיע באופן דרמטי לצורך העניין על עצמותה של איראן? לדעתי זה מה שיכול לשבור את איראן. וכבר רואים ממש, זו הנוסחה. ביומיים האחרונים יש התגברות של מעשי פרעות נגד תחנות משטרה, נגד רכבי משטרה, כי החבר'ה באיראן מבינים שכל הסנקציות הללו לא יהיה לברירה לאירופאים ואולי גם לרוסים, אלא להיכנע, מכיוון שכבר חברת טוטל, חברת דלק צרפתית, הודיעה שהיא מנתקת היחסים עם איראן, כי היא לא יכולה להרשות לעצמה לפעול עם איראן ולא עם ארצות הברית בגלל הסנקציות הללו. ואחרי טוטל הגיעו הרבה מאוד חברות אחרות. זאת אומרת, גם אם ממשלת בריטניה, ממשלת צרפת, ממשלת גרמניה, שהן חתומות על ההסכם הגרעין, לא רוצות לצאת ממנו, לא תהיה להם ברירה, מכיוון שכל החברות הכלכליות שאמורות לתת את הגב הכלכלי, הן פורשות בגלל ההפסד של השוק האמריקאי. וככה בהחלט, ארצות הברית, באמצעות הדבר, יכולים להכניע את האייתולה. נחזור לטורקיה בהקשר אחר. 100 שנים אחרי, האם הכנסת תכיר ברצח העם הארמני? טוב, זה אתה צריך לשאול את חבר הכנסת. זה צפוי לקרות מחר. אני לא יודע, כנראה זה הולך להיות דיון. האם כבר הולכים להחלטות וזה, זה אני עוד לא יודע מה הסדר היום של מחר. אבל זה צדק היסטורי שחייב לעשות. דווקא אנחנו, אסור לנו לשתוק מול מעשי טבח, כי אל תשכח, היטלר, כשהוא החליט בוועידת ואנזה ב-41 ללכת להשמדת העם היהודי, הוא השתמש בהשמדת הארמנים כהוכחה לכך שהעולם לא עושה כלום כאשר אנשים מושמדים בכמויות גדולות. וזה מצמרר
להבין ולדעת ששואת הארמנים הייתה בעצם הפתיחה לשואה שלנו. אז מה, אנחנו לא נכיר בעניין הזה? רק שאלה גדולה למחקיר למעלה מ-70 שנה. צריך להזכיר את יוסי שריד, זיכרונו לברכה, שהוא היה הקול היחיד במדינה הזאת, נגד כל הפוליטיקאים שרצו לשמור על השוק הטורקי ועל השיתופי פעולה הביטחוניים והכל, אבל אל תשכח עוד דבר. הטורקים פגעו במוסד, המוסד לביטחון ותפקידים מיוחדים, בצורה נוראה ואיומה. אני לא אחשוף כאן מה הם עשו, אבל הפעילות של הטורקים עם האיראנים פגעה פגיעה קשה מאוד במוסד, ועד היום ישראל לא הגישה את החשבון לאודורן. אוקיי. דוקטור מרדכי קידר, תודה רבה לך שבאת. בבקשה, ערב טוב.